שלום ריבי. נעים מאוד. נתחיל קצת בלהכיר אותך, ספרי לי על עצמך, על הניסיון המקצועי שלך. אז לפני 13 שנה התחלתי בעולמות ה-User Acquisition, בעולמות המובייל, הצטרפתי לחברה בשם טפטיקה. בחברה הזאת עשיתי פשוט כל תפקיד אפשרי שאני יכולה לעשות. בין אם זה לנהל לקוחות, בין אם זה לעשות סיילס, בין אם זה לגדול ביחד עם החברה ולהבין את הצרכים. עברתי לארצות הברית, פתחתי שם את המשרד הראשון שלנו מחוץ לישראל, גרתי שם 3 שנים ופחות או יותר עוד פעם, כל תפקיד אפשרי שאפשר לעשות ולדבר עם הלקוחות המקומיים, זה מה שעשיתי. חזרתי לארץ ולקחתי בעצם את המושכות על כל טפטיקה, ומנכלתי את טפטיקה. פחות או יותר עשיתי העתק הדבק לתהליכים שעשיתי בארצות הברית, והגעתי לפה ופתחתי משרדים באסיה וביפן, בקוריאה ספציפית, סין. הייתי על הקו המון. אחרי 7 שנים בטפטיקה הגעתי לאיזושהי תחושת מיצוי. מאז עוד הקמתי סטארט-אפ בעולמות ה-Influencers, Creators Economy. הייתי שם 2 שנתיים, רציתי לראות איך אני בעצם מביאה את היכולות שלי בעולם הגלובלי לתוך הקהל הישראלי ולעזור לזה גם לפרוח. אחרי 2 כמו כל סטארט-אפ, זה do or don't, הגענו ל-don't, התחילה המלחמה והתחלתי לחפש את עצמי ולראות מה מעניין אותי וככה התגלגלתי לאיפה שאני היום. היום אני המנכ"לית של רייז. רייז זאת חברה של 90 עובדים שנמצאת בתל אביב, חברה שמתעסקת אך ורק בשוק הגלובלי, אבל בלי נוכחות על הקרקע מחוץ לישראל, שזה גם משהו שאנחנו נלך לשנות. אני נמצאת בתחום הזה של עולמות ההייטק כבר כל כך הרבה שנים, אבל באמת עם רייז זו פעם ראשונה שראיתי את זה קצת מהזווית אחרת. זווית של עבודה ספציפית מול גוגל, ספציפית מול לקוחות מאוד מאוד גדולים, ברנדים מאוד גדולים, בתחומים מאוד שונים. וזהו, זה פחות או יותר איפה שזה התהליך שהביא אותי לפה, לאיפה שאני נמצאת היום. כמה זמן את נמצאת ברייז? 4 חודשים. 4 חודשים, ובעצם הגעת לכאן דרך Most Wanted. כן. ספרי איך הגעת אליהם, איך היה התהליך. אז בגדול הסיפור הוא כמו כל סיפור ש-you least expected, אז הדברים הטובים מגיעים. הגעתי לחברה, סיימתי את העבודה שלי בסטארט-אפ, הייתי בתהליכי סגירה, התחילה המלחמה, הייתי עם תינוקת ב3 חודשים בבית, ואמרתי, עזבו אותי, לא מעניין אותי עכשיו שום דבר, אני לא רוצה, לא מעניין אותי כל כך עכשיו לראות מה קורה בחוץ, במיוחד בתקופה הזאת. ואז קיבלתי הודעה בלינקדאין, היא מעילה מ-Most Wanted, שאמרה לי, תקשיבי, אני חושבת שיש לנו הרבה על מה לדבר, ובואי נעלה לשיחה. וגם לשיחה לא כל כך הבנתי מה מדובר, אבל משהו מאוד משך אותי, כדי לשמוע אותה מעבר, להבין מה הפוטנציאל שיכול להיות לי פה דווקא עם משהו שלא ציפיתי, למרות שהוא בתחום שלי. משהו בהילה גם מאוד גרם לי להבין, הילה מ-Most Wanted מאוד גרם לי להבין שהיא מבינה מי אני, יודעת מה אני יכולה להביא לשולחן, ויכול להיות באמת ששווה לי לעשות את האקסטרה מייל הזה ולעשות עוד שיחה. ככה הגעתי לפגוש בעצם את רייז, עשיתי כמה שיחות, המון שיחות מאחורה, גם עם מילה שעזרה לי מאוד למקד את מה אני רוצה ואיפה אני נמצאת ומה חשוב לי. ובתהליך יחסי די מהיר, למרות שהייתי במקום שאני לא כל כך יודעת מה אני רוצה, למצוא את החברה שבעצם זה כל מה שרציתי. אז זה תהליך שעברתי עם Most Wanted, והוא באמת היה יחסית מאוד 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 מהיר, זה תהליך של, אם אני לא טועה, תהליך של חודשיים, הצטרפתי לחברה. את מרגישה ש-Most Wanted ידעו ממש לדייק את התפקיד, את החברה אלייך? כן, אני בוודאות אני יודעת שבמקרה שלי אני הייתי המועמדת הנכונה לתפקיד הנכון. זה לא היה נרקם הקשר הזה עם Most Wanted, לא היה בתהליך. אם מסתכלים על רשימת הדרישות, אז אני הייתי כל מה שהם היו צריכים, והם היו כל מה שאני רציתי. על פניו אבל זה פשוט לא היה קורה, אם לא היה מישהו שמקשר פה בדרך ועוזר גם לדבר הזה להבשיל. אז כן, לחלוטין אני יכולה להגיד ש-Most Wanted היו נדבך מרכזי בהחלטה שלי להיכנס לחברה, וגם בליווי שלי בתהליך הכניסה לחברה. הרגשת שאת בידיים טובות, שיש לך על מי לסמוך? לגמרי. זה היה הרבה, חוץ ממקום שהוא גם יותר פסיכולוגי ומנטורי ומלווה, למקום של, גם ידעו להגיד לי מתי, זה שלך, את מובילה את זה, אנחנו פה ברקע בשביל לעזור. ומדי פעם to check in כדי רק לראות שהדברים מתכנסים, אבל כן, הרגשתי לגמרי שאני נמצאת עם צוות שיודע ומנהל את הסיטואציה הזאת בצורה הטובה ביותר. סוג של שותפים לדרך, אפשר להגיד. לגמרי. מבחינת ניהול הזמן שלך, הרגשת שגמישים איתך, שראיונות, שיחות, מניחה שהלוז שלך הוא צפוף.
הלוז שלי בזמנו היה לוז של אימא לילדה ב3 חודשים, אז הוא היה סופר צפוף. אז כן, הספציפית המקרה שלי הוא גם מקרה מאוד מיוחד. זה היה בחירה בפינצטה למועמד המתאים שיוכל להתחבר לחברה הזאת. לא עברתי את תהליכים במקביל עם Most Wanted. הייתי ספציפית על התהליך עם החברה הזאת, כי שני הצדדים הרגישו שלא צריך להסתכל יותר. מהרגע הראשון לא צריך להסתכל יותר, אבל גם לא היה לחץ מאף צד כדי שהתהליך הזה יבשיל. זה מה שגרם לו בסופו של דבר לעבוד בצורה כל כך מהירה, כי הסיטואציה הזאת של שני אנשים או בן אדם בחברה שמתאימים כמו כפפה, הוא לא קורה. בעצם זה ש-Most Wanted הצליחו לזהות את זה בתהליך, ולהגיד, אוקיי, לכי איתם, אנחנו לא מביאים לך דברים נוספים לשולחן, לא פניתי אליהם בתור איזה דמות, תעזרו לי למצוא עבודה, פשוט ידעו לעשות את ההתאמה. וזה עבד לשני הצדדים, אז כן, הרגשתי שאני לגמרי בידיים טובות, והם היו מאוד מאוד conscious ללוז שלי גם התהליך הזה, לגמרי. יצא לך בעבר לעבוד עם חברות Executive Search, חברות השמה? יצא לי לעבוד עם הרבה חברות השמה, בפעמים מהצד השני שבו אני מחפשת את המועמדים, לאו דווקא מהצד שלי, זה היה מאוד נחמד. הייתי אולי באיזה תהליך אחד או שניים בעבר, זה לא היה ברמה הזאת. מה היה שונה? הטיפול האישי, המסור, התהליך שבו יש מישהו מהצד השני שהוא לא בהכרח דמות מגייסת, הוא יותר אולי דמות מלווה או שותף. אז בסיטואציות האלה זה היה, הרגשתי שזה אחר לחלוטין. היה חשוב לך עניין של דיסקרטיות? כן, אבל אני חושבת שהרבה מאוד מהדברים עוד פעם בתהליך הזה... שונים. כן, הוא היה תהליך שהוא באמת, זה היה the perfect fit. חשבת פעמיים לפני שנכנסת לתהליך הזה, לפני שענית ל-Most Wanted? כן, כי לא הכרתי, לא שמעתי לפני, לא ידעתי גם איזה סוג של... לאיזה מקום אני מתגלגלת בסופו של דבר. גם לא הייתי במקום של איזשהו exploration באותו זמן, אבל אמרתי מה יכול להיות. אני חושבת שדווקא אחרי השיחה עם מילה, השיחה הראשונה עם Most Wanted, דווקא אז הרגשתי, שווה לי לבדוק. אני מניחה בכל סיטואציה אחרת שזה לא היה מבשיל ככה. אם זה לא היה אותו ליווי האישי המאוד מנטורי. זה מה שחשוב פה בתהליך, זה מאוד מנטורי ומכיל, ורואה אותי כמועמדת, ורואה את הצד השני כחברה מגייסת, ורואה את שני הצדדים ומנסה לעשות את ה-best fit. זה בעצם מבחינתך הערך המוסף הכי גדול של Most Wanted. לחלוטין. הליווי. הליווי, אבל הוא יותר מליווי רגיל. במיוחד לבחירים. שהרבה פעמים מרגישים מאוד לבד. מאוד לבד בתהליכים, זה נורא בודד להיות בפסגה. מה לבקש ואיך לבקש, ובסיטואציה של אני רגילה שדברים עובדים באיזשהו קצב אחיד, אבל אתה עובד בצד השני מול בן אדם שהוא שונה ממך בתכלית. אז יכול להיות שזה לא יעבוד כמו שרצית, או שזה לא עובד באותו קצב שרצית, או שדברים לא מתכנסים כמו שרצית, אז דווקא שיש צד אחד, הילה נגיד בתהליך איתי, גרמה לי להבין איך הצד השני גם רואה אותי. אז היא נתנה לי גם טיפים להבין איך אני נראית בתהליך גם. ולא לצפות כמו שאני מצפה מהצד השני שיתנהל, ככה אני גם צריכה לצפות מעצמי. אז יש גם דברים שאני צריכה להביא לשולחן. להראות יותר מקום של התלהבות, להראות יותר מקום של ביטחון, כל מיני דברים שנורא נעים לקבל פתאום איזשהו פידבק מהצד השני, כי זה באמת נורא מודד הרבה פעמים במשרות האלה. אין כל כך פידבק. היום בתור המנכ"לית של רייז, אם תצטרכי לגייס עובדים לתפקידים בכירים, תפני ל-Most Wanted? לגמרי, כן. אני חושבת שהטיפול המסור הזה והאישי הוא משהו שהוא מאוד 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 חשוב. שוב, כי זה לא קל לגייס עובדים, במיוחד לא לגייס עובדים שלא נמצאים היום בתהליך של exploration. אז במיוחד במקומות האלה אתה צריך שיהיה מישהו מהצד השני עוזר לך ואתה סומך עליו שינהל את התהליך הזה כמו שצריך, אז ביום שאני אגייס דמויות בחירות פה לחברה, אז לחלוטין אני אשתמש ב-Most Wanted. טוב, היה מעולה, תודה ממש. רבה. תודה על הזמן.